בראשית שנות ה-70, לעיתונאי רינו צרור היה חבר אמת, רמי הלפרין קראו לו, שני בני 20 שיחד בילו בתל אביב החוגגת של אחרי הניצחון הגדול של ששת הימים. יחד הם גם עבדו במערכת העולם הזה. רינו כותב צעיר ורמי צלם, שכבר אז היה ברור שנועד לגדולות. באוקטובר 73, עם פרוץ הקרבות, החליטו שניהם לעזוב את הכל ולצאת לחזית בסיני, להצטרף אל הכוחות הלוחמים. רמי נפל ביומה ה-12 של המלחמה. רינו לא דיבר על זה, עד שבערב שבת אחד, לפני שנה וחצי, קיבל הודעת אס-אמס מסתורית מאישה שלא הכיר עם המילים, זה בקשר לחבר שלך, רמי, אשמח אם תחזור אליי. הכתבה של שי גד. מאז ועד עכשיו היא נמשכת. היא לא עוצרת כשמכריזים על הפסקת אש. גם לא אחרי שקברתי את כל המתים שלי. אותם ואת עתידם ואת עברנו. היא עצמאית. והיא כל הזמן חיה, עורבת, דורשת את שלה. היא תופסת אותי ברגעים לא צפויים. ואז חונקת. הזיכרון חונק. וחוסר העונים מטריף את המוח עד שאני דומע. מקלל ודומע, ורואה את רמי מול העיניים ממש. אז אני רותח. המלחמה הזו באמת קראה לי את הצורה. נכנסתי אחד שלם, ויצאתי אחר. באנו אליה שניים, חברים טובים לאללה, אבל חזרתי לבד. אני איבדתי 50% מן הכוח. ולולא האישה שהופיעה פתאום, מטולטלת וסוערת ומבקשת להשלים את חסרונו של המת, מה לי ולכם. באיזשהו מקום אפשר לומר שפתאום באת להם מעולם המתים? תשמע, זה מפחיד, עוד פעם, כאילו, מה אתה אומר לאנשים שכולם יודעים שבן אדם מת? ופתאום, הלו, אני כאן. רינו רוצה להדחיק ואני מבינה את זה. אבל אני רוצה לדעת. אם זה היה תלוי ברינו צרור, הסיפור הזה היה כנראה נשאר עמוק במגירה. בטח שלא מסופר בתוכנית ברדיו, ודאי שלא בטלוויזיה. כמעט 40 שנים הוא החביא אותו. זרק משפט פה, משפט שם, לא יותר. כי אתה לא יכול להקל עליי מחוויית הכאב הזה. אין שום סיכוי. ואני לא רוצה לחלק אותה עם אף אחד אחר. בקיץ של 1973 רינו צרור מתחיל לעבוד כעיתונאי בעולם הזה, ומצוות לצלם צעיר רמי הלפרין שמו. שנינו השתחררנו חודשים לפני כן משירות סדיר, ושנינו היינו אז הצעירים הנועזים של העולם הזה. אחלה צוות היינו, לא זזנו אחד מן השני. רמי היה תל אביבי, צעיר תל אביבי, שנות ה-70, עם שיער ארוך יחסית וקצת פאות לחיי. זה היה דור אחר, דור מורד. יצירתי מאוד ודור השינוי, לא הייתה פרה קדושה שלא שחטנו, ולובש רק ג'ינס וטריקו. כל בוני הארץ ומייבשי הביצות דיברו עדיין על טוב למות בעד ארצנו, ואנחנו, שביקשנו קצת לחיות עבורה, שמנו אוזניות ושמענו מתוכם רק פינק פלויד. צהל שיגורי צבא ההגנה לישראל. היום, סמוך לשעה 2 בצהריים, פתחו הכוחות המצריים והסוריים בהתקפה בסיני וברמת הגולן, והכוחותינו פועלים נגד התוקפים. כשפרצה מלחמת יום הכיפורים, רינו ורמי לא היו משובצים לשירות מילואים, פשוט כי היו משוחררים טריים מדי. אבל ביום השני למלחמה, עלה רמי על מדים, נסע לביתו של רינו, ויחד עם מצלמת הניקון, ירדו דרומה, לשדה הקרב. איש לא קרא להם, אבל לא היה להם שום ספק שהם חייבים להצטרף לחברים בחזית.
מתי בעצם אתה מבין שהמצב מאוד גרוע? זה הרגע שבו אתה שומע במכשירי הקשר את החברים צועקים מהמאוזים, תוציאו אותי. אני די נטרפתי, הקולות הטריפו אותי, התחינה וגם העובדה שאנחנו לא באים. אנחנו תקועים, יש לנו תקועים, ואורים עלינו תקינים עכשיו, עבור. וגם הפליאה שלהם, איך אתם לא מגיעים? עוד מעט יורדת החשיכה, מולנו נמצא, גדוד של קומנדו מצרי, שמחכה לחשיכה לעלות עלינו. בסיני הם פגשו חיילים שספגו מהלומה קשה. שלמה לוין עמד אז בראש כוח נגמשים שעסק בעיקר בניסיונות חילוץ של כוחותינו. בשלב הזה הוא כבר איבד שבעה לוחמים וחיפש איך לחזור לקרב. אני פוגש את רמי, ורמי אומר לי, תשמע, אנחנו רוצים להצטרף. אמרתי לו, מי זה אנחנו? הוא אומר לי, אני ורינו צרור. אמרתי לו, לא מכיר, לא, לא זה, אתם מסוגלים להיות לוחמים? אמר לי, כן, אני, אתה יודע שאני מאומן, אלו, אני מגדוד. ורינו צרור הוא חייל מהצנחנים. אמרתי לו, בבקשה. בעצם אנחנו עסוקים כל היום בלנסות ולהוציא, להגיע למאוזים ולחלץ משם אנשים שלנו, בעיקרון. והפעולות הן ספורדיות, הן פעולות פרטיזניות לחלוטין, זה לא מנוהל בשום דרג. יש רגעים קשים של חוסר אונים, הם איומים. אני ראיתי מטוסים עם מגן דוד נופלים, לא אחד ולא שניים, נופלים, בום, נופלים. אתה רוצה למות כשאתה עובד, אין לך מה לעשות מול זה בכלל. אתה לא שם, אתה לא נספר, אתה גרגר חול באמת. הם ממשיכים להילחם, ורמי תוך כדי מצלם. מראה של המדבר דרך הנגמש, שבועים מצרים, גופת חייל קומנדו מצרי בתעלה, קפה בקופסת לוב. בבוקר היום העשירי למלחמה הם יצאו לסיור קרבי בפעתי החווה הסינית, רגע לפני צליחת התעלה. רינו בנגמש אחד, רמי באחר. זה לא היה איזה קרב שהיינו מוכנים עכשיו, זה היה כדור בודד שבא מאיזה מקום, כדור אחד, קטלני. אני שומע את זה. אני אעשה את כל ההדחקות שבעולם שזה לא, ומבקש כאילו שיגידו את זה עוד פעם. ואני מבקש משלמה לעצור, כי אני הולך לוודא. אני אומר לו, נכון? הוא אומר לי, כן. אז אני שואל אותו, איך? הוא אומר לי, איך? ומפה עטרף. רמי מת. המוות מרוקן אותך מכל תוכן. מי מבין את זה בכלל? אני זוכר רק את הכאב, את הצריבה כאשר נחתמה הידיעה. מת זה לא חוזר. מת זה לעולם. רתחתי, התנגדתי כמו משוגע, חוסר אונים מטריף את דעתי, זה או אני או הוא. והוא ניצח, כמובן. מיד חשבתי על אמו, היא לא יודעת שהוא כאן, ועל אביו. ומשפט שאמר, וצילום, וההבטחה שנשבענו לספר את הכל כשנחזור את הכל, אף צנזורה לא תעצור אותנו, לא במילים ולא בתמונה. וגם ידעתי דבר אחד. עכשיו, אני צריך להודיע שרמי מת. אני צריך להודיע לקצין העיר תל אביב, ואחר כך לספר לאבא ולאימא שלו, ואחר כך לאורי ולאלי במערכת, ואז לחזור. זה אני המודיע. אני החבר שלא נהרג. כשנכנס לבית הוריו, סיפר גם להם, ואביו של רינו הביט בו
ואמר, גם דובלה נהרג. דובלה היה החבר הכי טוב של רינו בימי התיכון. אני מתאר את רמי ונזכר בדובלה, שנהרג גם הוא הרוס על לילות משי. או ביגאל, שנהרג גם, מוכן למכור את כל מה שיש לו בתמורה לחדש של המודי בלוז, עכשיו הגיע ביבוא אישי. כל הדור, כל הצמרת הלכה, כל החברים הכי טובים. Nights in white satin, never reaching the end. Letters I've written, never meaning to send. לילה אחד, זה היה בערב שישי, קיבלתי אס-אמס די מצמרר. היה כתוב בו משהו כמו, בקשר לחבר שלך, רמי אלפרין, רוצה להגיד לך משהו, ענה. אני כתבתי את האס-אמס. קצת אחרי מלחמת יום הכיפורים, הגיע לעיר כפר סבא משפחה חדשה, וכולם שמו לב שהילדה שנשאה את השם ענת, לא כל כך דומה להורים שלה. כפר סבא הייתה קטנה, והכירו את אמא שלי. זה שאת מאומצת. כן, תשמע, גם אמא שלי בהירה, ניקייה, זה לא... אז לא היו הפריות. אז או היריון או אימוץ. ענת בחרה שלא לפשפש בעברה עד אמצע שנות ה-30 של חייה. רק אז, בעקבות הערה קנטרנית של מישהי, החליטה להגיש בקשה לפתיחת תיק האימוץ. ושם גילתה שכשהייתה בת יום, מסרה אותה אמה הביולוגית וביקשה שזהותה תישאר חסויה. בתיק הופיע שמו של אביה הביולוגי של ענת. פתחה את התיק ואמרה שקראו לו רמי אלפרין, והוא היה בן 21, והוא היה צלם בעולם הזה, תל אביבי, ושהוא נהרג במלחמת יום כיפור, והוא השאיר אחריו הורים ואח. חזרנו הביתה, ובאינטרנט פתאום, אתה יודע, אתה מכניס את השם דבר ראשון, ופתאום אתה רואה תמונה. אתה רואה תמונה של בחור בן 21 שיכול להיות אחי הצעיר והעובד, לא מישהו שאמור להיקרא אבא. וזו הייתה פעם ראשונה שדמיתי למישהו. הטלפון הראשון היה לשמואל, מולי, אחיו הגדול של רמי. מה זה עושה שפתאום זה מישהי כזאת מופיע בחיים שלך? זה... בלתי נתפס, זה זעזוע, אבל במובן החיובי. היא מזכירה אותו? מאוד. השיער, בדיוק אותו שיער, יש דמיון בעיניים, כן, בהחלט. כשראיתי את הפעם הראשונה, ידעתי שזה אמיתי. הייתה לי באיזשהו מקום כל השנים. איזו הרגשה שרה מישהי או משהו. מולי נותן לה את ארכיון התמונות העצום של רמי, שכאילו חיכה לרגע הזה למי שיבוא ויפתח אותו. וככה היא סורקת אותן לאט לאט, מגלה את אבא שלה. הוא כאילו נתן לך תיק מוכן. כן, עם החיים שלי. פשוט, זה מתנה שאתה יודע, בחיים לא יכולתי לבקש. כל החיים שלו במחשב שלי. ענת התחילה לחבר את פיסות חייו של אביה, כמו פאזל של חלקים שהצהיבו עם השנים. ואז היא התחילה גם לפגוש אותם, את החברים מאז, חזרה איתם אל אבא שלה ואל המלחמה ההיא. חנוך הכיר את רמי בשירות הסדיר. אנחנו נפגשים מול האנדרטה של הגדוד, מול 80 השמות של ההרוגים, מגדוד אחד, במלחמה אחת. רובם נהרגו לדעתי עד 8 לאוקטובר, בשלושה ימים הראשונים. הם היו כל כך צעירים, שממרום שנותיי עכשיו, אני חושב שהם היו פשוט ילדים. ובמלחמה אתה פגשת את רמי. כן, הייתי צריך להתחתן בזמן המלחמה, ומכיוון שהייתי נטול אמצעים, הוא הבטיח להיות הצלם שלי בחתונה. נופפנו לשלום. יום אחרי שנופפתי לו לשלום, הוא נהרג בחווה הסינית שם.
וזהו, אז כבר התחתנתי בלי צלם. אז אין לי תמונות של חתונה. הייתה תחושה מאוד קשה של אשמה. לא שהייתי איתו, לא שיכולתי לחלץ אותו, לא, או משהו כזה, אבל התחושה של האשמה הייתה כי חזרתי לך. איך משתחררים מזה? מי אמר שמשתחררים? חנוך אמר לי שבעצם עד היום הוא מרגיש אשם, שהוא חזר בחיים. מתוק. זה לא אשם. זה לא אשם. לא ניכנס לזה. קורא יקר, מרבית הצילומים שפורסמו בגיליון הקודם של העולם הזה צולמו בידי צלם שלא ראה אותם ולא יראה אותם עוד. רמי הלפרין, צלם מערכת העולם הזה שצילם תמונות אלה, נפל לשדה הקרב בגזרה המרכזית של תעלת סואץ ביום חמישי לפני שבועיים. הוא נפגע בתוך הנגמ"ש ליד המקלע, לצווארו הייתה תלויה מצלמתו. זה רינו כותב על הימים האחרונים של רמי. כן. זאת למעשה התמונה האחרונה שלו? זאת התמונה האחרונה, באותו יום הוא נהרג. מתי נולד? באפריל, 74. זאת אומרת, את נולד חצי שנה אחרי המלחמה, זאת אומרת שהוא יצא למלחמה את 3 חודשים בבטן. הוא ידע, זה אני יודעת שהוא ידע. לא סיפר לאף אחד, אבל ידע. לא יודעת, אולי אמר, נרד למלחמה, יש משהו יותר חשוב עכשיו, ואחרי זה נראה מה קורה. מלחמה, מוות מסביב, הוא לא מספר שיש לו חברה בהיריון בבית? קודם כל לא. קודם כל לא. אנחנו לא לקחנו את המלחמה בדרמטיות הזו שאתה מדבר עליה עכשיו, גם תוך כדי. זאת אומרת, שאני צריך להשאיר אחריי משהו. אנחנו חבר'ה בני 20. הם בני הדור ההוא, הדור שלא דיברו בו על רגשות, בטח שלא על אהבה. אבל גם על המלחמה שרדפה אותם לכל מקום לא דיברו. לא יכולנו לדבר, הסתרנו את זה. לא סיפרתי מילה, לא לאשתי, לא לילדים. לא נדבר על המלחמה. זה היה, זה קרה. חבל שזה קרה. ניתן היה למנוע. אבל לא, לא נדבר. אני יכול להגיד לך שלפני המלחמה הייתי יותר, הרבה יותר עליז ושמח וצוחק ומחייך. המלחמה שינתה אותי. המלחמה הזאת הרגה כל מה שהיה בנו מבחינת תום, ילדות, אמונה, כל מיני דברים. כי דבר מחורבן מלחמה. סלחת להנהגה? כשאנחנו חזרנו מרחבה הסינית, עמד משה דיין והצדיע לכוח שיצא מרחבה הסינית. מה אני אגיד לך? ריחמתי עליו. שלמה קצין. אני קיללתי רצח. מבחינתי... הם שלחו אותנו. הם שלחו אותנו. חד משמעי. תגידי איך את. אני בסדר. אני אביא לך משהו שלא ראית הרבה זמן. יואו, מה זה? מה זה? מה זה? אנחנו לא יודעים איך היא חזרה, אבל היא חזרה, נכון? מה זה? זה המצלמה. זה המצלמה. די! הרגתם אותי, נו. ידעתי. אני לא חזקה כמוהו בשביל לסחוב את הדבר הזה. מאיפה זה? מולי. היא עובדת. לא קרה לה כלום, אה? תראה, לא קרה לה כלום. פאק. היד שלי רועדת, אה? כמה זמן רועדת המצלמה? מאז. מאז? האמת שחסכתם לי במפגש הזה בכי מאוד גדול.
יום הכיפור אי אפשר, רינו? בדיוק. אי אפשר. לפני 39 שנים לא היה כאן כלום בחלקת חללי מלחמת יום הכיפורים. לא עצים, לא מצבות, שום דבר. מולי, האח הבכור, מקפיד להגיע לכאן לבקר את רמי, והמחשבות על מה שקרה עדיין משתוללות לו בראש. אתה כועס עליו זה שהוא ירד? לא. לא? כי זה מה שהוא רצה לעשות. הוא רצה לעשות, אי אפשר לעצור בחול בן 20. אולי אני קורא שהוא לא היה זהיר. בטוח שהוא נהרג, זה בגלל הצילום. אז האהבה שלו היא זו שגרמה לו. כן. אני יודע שהוא יצא לצלם עוד תמונה. כן, אה? לא אי אפשר להגיד שאני כועס. אני יותר כואב, עצוב, כעס, הנה. מה זה עשה להורים? אבא לא התגבר. 5 שנים אחרי המלחמה הוא נפטר. האמא הייתה חזקה יותר. הם לא ראו את ענת. לא, לא ידעו. ממש לא. וחבל, ענת בשבילי היא רמי. אתה כועס על אמא שלה? לא. שמעתי שהיא הייתה מסורתית או דתייה. אני יכול להבין את זה. אני לא כועסת עליה, אין לי שום... שום דבר, היא עשתה מה שהיא הייתה צריכה לעשות. לא מעבר לזה. הדבר היחידי שהייתי רוצה לדעת זה מה הם דיברו בפעם האחרונה לפני שהיא סיפרה לו. זה הכל. היא לא רוצה לראות אותך. לא יודעת אם היא לא רוצה לראות אותי כמו שאני סוד. היא התחתנה, יש לה ילדים, יש לה משפחה. אף אחד לא יודע עליי, אני סוד. רינו לא היה מסוגל לבוא לבית אלמין. זה עדיין מקום אישי מדי, פרטי מדי. וחוץ מזה, המחשבות שלו נודדות לכאן קצת יותר מדי לאחרונה. במיוחד אחרי מלחמת לבנון השנייה, ועכשיו כשכולם מדברים על איראן. אנחנו מאוד קרובים מבחינת הריח. לאותה תחושה של ערב כיפור, לאותה זכיחות, לסוג של... מה כבר יכול לקרות לי? אנחנו עושים מלחמות שיש תמיד ברירה איך לא לעשות אותן ואיך לא יהרגו אנשים, ובסוף אנחנו אלופים בלעשות אותן. כי קשה יותר לחשוב על שלום מאשר על מלחמה. במלחמה מישהו בסוף מעניק מדליות ושלום על ישראל. אבל מה נשאר אחר כך? ביום הזיכרון האחרון לא ידעתי איכן לעמוד. דובה למימין, רמי במרכז, ויגאל כאן, ממש לשמאלי. ולא רציתי להיכנס בין זה לבין זה, או לעמוד לצידו של אחד ולא לצידו של אחר. אז נצמדתי לגדר האבן, כדי שאוכל לראות את כולם. וכדי שיראו אותי, שלא נשארו שוב לבד. עיר החללים שלי, צפופה מאוד. מלחמת יום הכיפורים, מלחמת יום הכיפורים, מלחמת יום הכיפורים. כבוד החללים, כבוד שירי בשרם, לוחמים תמימים, דור 73, אני יודע שרק אתם הצלתם את כולנו.